אני מתחתנת. אני מתחתנת בין השמיני של חנוכה. אבל מי החתן? יש לי עולם. יש לי סמלה. קטן על השם להמציא לי חתן עד בין השמיני של חנוכה. הוא יכול, אבל אולי הוא לא רוצה. מה את רוצה? להתחתן. בלי שקרים. אני רוצה אהבה. טוב, אסף, מה אתה מחפש בבחורה? תחברי את כל הפגישות שהייתי בהן זאת, שאני בדייט של 490 שעות עם 23 בחורים. כמה בן אדם יכול להיות בדייט, אה? אתם יושבים בשעתיים ולא הסתכלת עליי פעם אחת. יש לי חיים שלמים להסתכל עלייך. רק עלייך. על משהו? מה פירוש על משהו? צחי? תגיד, שואלת אם אני מסוימת עכשיו? אני לא מבין, אתה אמרת שאני יכולה לשלם לך חצי עכשיו את היתר אחרי החתונה. את מי את רוצה לנצח, מיכל? יש אחד. יש אחד שהוא ירצה באמת. והוא שלי, והוא הכי טוב לי. מה שאת עושה זה נקרא לסמוך על הנס. מאיפה את מחליטה לעשות דבר כזה? בשבילי נברא העולם. אני לא מרגישה עוד כאן. את רוצה לדעת מה יהיה עם הלב שלך? אתה חושב שיש לי זמן עכשיו להתעסק עם הלב שלי? זמן להתעסק. עם בורא העולם. הבלון הזה עומד להתפוצץ.